של, של משימה והדרך שלנו לספר סיפור לכל בן אדם. גם למצוא אנשים מעניינים אחרים שיספרו לנו סיפור אחר שעוד לא ראיתם, אני חושבת שמצאנו, ותכף חיים יפרט. וגם משימות, זה אומר להתחיל מאפס שוב ו- ולמצוא זוויות קולינריות שעוד לא נגענו בהן. והאנשים שבאים לאולפן וחושבים לעצמם שהם כבר ראו הכל והם יודעים מה אנחנו רוצים, יחשבו שוב ויגלו שבעצם התגרנו אותם מחדש. התחלנו את העונה במשימה שבעצם בעונות קודמות הייתה משימת גמר. אז בואו נגיד שהרמה בהחלט, בהחלט גבוהה. ועכשיו אני אשמח לקרוא לשף היקר היושב ראש, המכונה היושב ראש. הנשיא. הנשיא. התליין. התליין. השף חיים כהן.